לציון, ועוד הרב הגדול רבי יוחנן אלבז, מר הדתרה, הרב רפאל ממן, הרב הגדול רבי דוד ממן, דייני ירושלים, הרב מלכה, הרב זר, רבה של נהריה, הרב מייקליס, נכדי הרב מר דיינה, הרב יאיר בן מנחם, הרב נועם ממן. מוריי ורבותיי, בספר עמק יהושע סוף חלק ג' יש הספד של הרב רפאל ממן שנתפס שם, והוא מביא מדרשות מערי מינץ, דרשה שלא הכרתי, זה לא בסדר, דרשה של המערי מינץ, הספד של המערי מינץ על הבית יוסף. והרב רפאל ממן מביא שם שהמטרה של ההספד זה הישארות הנפש, הגברת האמונה. מחילה, כבוד הרב רבי מאיר עטיה. אמונה בהישארות הנפש ותחיית המתים. אז אנחנו היום אשתדל ללמוד אתכם פרק חדש בהישארות הנפש ותחיית המתים שאנחנו רואים בעינינו בבית הדין בבאר שבע. טרם נכנסתי לשבת על הכיסא, כיסא דין בבית הדין בבאר שבע, הייתה לי התחבטות גדולה, משום שבית הדין בבאר שבע אין לו מסורות כתובות. את בית הדין ייסד הראשון לציון, הרב מרדכי אליעזר הצדיק לברכה. אבל כשאני שאלתי איך עושים ככה, איך עושים ככה, כל אחד אמר לי משהו אחר. זה מהתקופה של הרב מרדכי אליהו, זה מהתקופה של הרב אמר, יש משהו כתוב, אין משהו כתוב. אז טרם נכנסתי לעבודתי, קראתי את עמק יהושע, עברתי על עמק יהושע, מכרך א' ועד ו', למעט כרך ה' שאין לי, זה לא רמיז. אז למעט כרך ה' שאין לי, עברתי על כל הכרכים. וראיתי את המסורות של בית הדין באר שבע מבין כתביו של מורנו ורבנו רבי יהושע. ביום הראשון שהכנסתי לעבודתי, השתמשתי בעמק יהושע. היה מעשה שיכול להיות או בבית הדין בתל אביב, איפה שהרב יאיר, או בבאר שבע. כשכותבים בגט שם של מקום, והוא בין שתי מילים, יש רק שני מקומות כאלה, בין שתי מילים, אז מה הרווח שצריך להיות בין שתי המילים? אני זוכר כי כשהתמניתי לדיין בתל אביב, נלחצתי מזה ביום הראשון, כותבים תל אביב, הישראלים כותבים תל אביב עם הקף, אבל אנחנו לא כותבים הקפים. אז מה הרווח? קרוב מדי, רחוק מדי, על היום הראשון, על הגט הראשון, קרוב מדי. האמת שתכננתי שיהיה קרוב מדי, כיוון שעברתי על עמק יהושע, אז בחלק ג' סימן א', יש תשובה לעניין הזה. דיין רגיל, יש לו כל כך הרבה שאלות. טוב, נסתדר כבר, נדבר בטלפון עם איזה זקן הדיינים, אבל רבי יהושע כתב כל הצדדים, כל האפשרויות, כל הבחינות, וקיבל הסכמה מהרב עובדיה לפסק שלו. ואני אומר לכם, ביום הראשון זה קרה לי, האמת שחיפשתי את זה, כי עברתי על עמק יהושע, אמרתי, נראה אם יקרה היום באר שבע, קרוב מדי. קרה, הוצאנו עמק יהושע, למדתי את זה עם הסופרים. הדיין מגיע ביום ראשון, צריך שהסופרים ידעו שהוא רציני. אז הנה, אומר להם, זה עמק יהושע, יש פה תשובה, באר שבע זה נראה לי קרוב מדי. זה בדיעבד או לכתחילה? וככה הסדנו את המסורת, לימדתי אותם איך כותבים באר שבע. כמו בת שבע, שניים שם אחד. וכך אני עובר על סימן סימן בעמק יהושע, ומה שמדהים ומופלא זה שהוא מגיע למרוקו ויש לו מסורות. אבל בבאר שבע המסורות קצת אחרות, המסורות של ארץ ישראל. שני דברים רואים. אחד, כבוד עצום למסורת של בית הדין שנמצא, שהוא נמצא בו. אבל בלי חוכמות יושב ומברר. ומה שנפלא מאוד, שאתה מגלה שבכל עניין כבר דנו רבותינו, רבני ספרו בטוח, אבני שיש, רבי רפאל משה, אלבז, על כל דבר כבר כתבו, ומשפט וצדקה ביעקב, רבי יעקב אבן צור, כל עניין שעולה על שולחן בית הדין בבאר שבע, מברר אותו, מלבן אותו, מוצא לו מקורות נאמנים עד קדמונים. הנה עוד תשובה, אני לא הכנתי דבר לפה, לא הכנתי, הכנתי את הכל לפני שנה וחצי, שהגעתי לבאר שבע. הוא נתקע לרב בהסכם גירושין, אצל כל דיין הסכם גירושין, הדבר הכי פשוט בעולם, הסכם גירושין.
דיין טוב, כשמגיע הזמן הוא אומר, טוב, הסכם גירושי, אני אסגור את התיק. אבל הרב אומר, רגע, הסכם גירושים, אחר כך האישה באה לעלות מזונות, אז זה תנאי בגט או לא תנאי בגט? גילוי דעת בגט או לא גילוי דעת בגט? בעזרת רוכב ערבות, חותם פה בעיר האבות. זה מה שחוזר בסוף כל תשובה. והוא בעזרת רוכב ערבות, בעיר האבות, יושב מלבן את ההלכה הזו, ואתה עומד נדהם. איך השאלות? הכי פשוטות לדיין, שהוא נתקל בהם פעם ראשונה, כי במרוקו לא היה הסכם גירושים. זית, נקסט, מתגרשים, ונראה מה יהיה עם המזונות. והדבר הכי מדהים, כבוד הרבנים הדיינים שפה, מה שהתעסקנו בימי עיון האחרונים, רבי יהושע מגיע לארץ ורואה לתדהמתו שדנים במזונות מעל גיל 6. כל יושב על מדין יודע שמעל גיל 6 אין מזונות, זה רק צדקה. צדקה. זה בעמיד. אדם שלא עמיד, לא מחייבים אותו צדקה. מזונות עד גיל 6, גם לא עמיד. הוא כותב מכתב לרב מרדכי אליהו, אני ראיתי שני מחייבים מזונות, גם מעל גיל 6. וכותב לו את כל הצדדים, ומה שמדהים שהרב אליהו לא ענה לו. אבל הוא פרסם בכל זאת את הדבר, והוא חותר חתירה למצוא סמך למנהג ארץ ישראל. כנראה לא ראה את תקנת הרבנות הראשית, אבל חותר חתירה, דינא דמלכותא דינא, להסביר למה מנהג ארץ ישראל יש לו מקום. אני מסיים בדבר האחרון, שגם בו הוא חותם בעזרת רוכב ערבות בעיר האבות. מי שקורא יותר את יהושע, מכרך א' עד כרך ו', למעט כרך ח', כמו שאמרתי, רואה איזה כבוד יש לרבנים הראשיים. זה מתחיל מהחברה של כף החיים בספרו שכותב מכתב לרב עוזיאל. איזה הערצה. מרן הרב עובדיה יוסף, ידוע. הרב מרדכי אליהו. מורנו ורבנו הראשון לציון, איזה הרצה לרבנים הראשיים. ובעיניי השיא זה התשובה שהיא הכי שגורה על לשוני מכל עמק יהושע. מאמר מוסגר אני אומר לכם, יש טרגדיה של הדיינים. הדיינים מכלים את כל זמנם בדברים שלא מעניינים אף אחד. זאת אומרת, אם היית כותב ספר, האם ברוך הוא ברוך שמו זה הפסק או לא, אז היו מתעניינים בזה. אבל תראו, רוב הדפים של עמק יהושע זה באבן עזר חושן משפט. נזכר את רבי מאיר עטיה, אמר לי פעם, רבני מרוקו היו מתגדרים באבן העזר לחושן משפט. זה שאתה יודע אם אומרים ברוך הוא ברוך שמו או לא, זה השמה של בית הכנסת גם יכול להסביר לך. אבל אם אתה דיין, אתה עוסק באבן העזר חושן משפט. יש לו שם תשובה שנחתמה בבאר שבע, והיא אבן יסוד. מה זה מרא דאתרא? אחד החכמים, אתם יודעים מי מדובר, כתב בספרו, בן עירו, כתב בספרו שבמרוקו היה מנהג שכשדיין היה כותב פסק, כל חכם מחכמי מרוקו יכל להשיב על הפסק הזה. אתם מבינים אנה אנו באים? אתה ישבת בדין, כתבת את דעתך, וכל אחד יכתוב כנגדך מה שהוא חושב. זה נקרא שיטת הפשקביל. יכתוב מה שהוא חושב. רבי יהושע כותב, ומצא שם מאבני שיש, מהלכה למשה ביפל, משה אלבז, ומצא כתבי יד, שכשחכם ישב בדין ושמע שני הצדדים, אסור לאף אדם לחוות את דעתו בעניין הזה. ומעריך שם, זה בחלק ג' חושן משפט, סימן ב', מעריך שם בדבר הזה על הכבוד של אמרה דאתרא. זה אומר שהתורה בנויה על הקדושה של הדיין. דיין שישב בדין, הוא לא עושה מלאכתו פלסטר. אם הוא ישב בדין, הוא עושה מלאכתו נאמנה. ומי ששמע שני צדדים, אין דומה לו, אין שני לו, ואין בעולם מי שיכול לערער עליו. אתה יכול לכתוב מכתב לדיין ולשאול אותו שאלה, אבל אתה בשום אופן לא יכול להגיד, אני גם שמעתי את צד א' התובע, ודעתי הפוכה. אני שמעתי את צד ב', ודעתי הפוכה. מוריי ורבותיי, אצלנו בבית הדין בבאר שבע, רבי יהושע חי וקיים, כמו שכתוב בדרשות, מערים מינץ על הבית יוסף. הוא חי וקיים, ואם אנחנו מחפשים מסורת, אין לנו שום מקור כתוב, כי דייני באר שבע
לא כתבו מנהגי באר שבע, אין לנו שום מקור כתוב. ואנחנו מעיינים בכל יום, בכל ערב, מגיעים הביתה, פותחים. מייס בטענה מבוררת קצת, יש בעיה אצל רבי יהושע, הוא לא אוהב פירושים, ולא יודע מה היו הדיינים של היום עושים עם הפסק דין שלו על המייס. אם אנחנו חושבים שהזדרז יותר מדי בגט, קוראים מה שכתוב שם, חוזרים בתשובה. הכל כתוב, כל הסוגיות שאנחנו עוסקים בהן כתובות, בעזרת חוני הערבות, חותם פה, בעיר האבות. כל הדברים שהוא עסק בהם, אנחנו עוסקים בהם. אז כמו שאמר המערי מינץ, המטרה של ההספד, והרב רפואל כותב שם, בסוף כל ג' שהצדיקים הקפידו שיספידו אותם בשביל המטרה הזו, כדי שתהיה אמונה בישארות הנפש בתחיית המתים. אז אצלנו בבית הדין לבאר שבע, נפשו של רבי יהושע היא בפועל חיה. הספרים נלמדים, וזה המקור היחידי. אם אתה רוצה פסק דין על באר שבע, אין לך מקור אחר. זהו המקור היחידי. אנחנו מתחייבים בעזרת השם להמשיך לעסוק בתורתו, לעבוד בתורה. היא עמוקה, עמוקה מני ארץ, ויש בה יגיעה עצומה, ותמיד יש שמחה גדולה לראות את התורה של רבותינו, חכמי המערב, להמשיך לעסוק בתורה, ללבן מכחו של אותו צדיק, אשריו שזרוע הולכים אחריו, נפשו בטוב תלין וזרוע ירש הארץ.